חברים, אני רוצה לספר לכם סיפור קטן. סיפרתי אותו פעם אחת פה. היה איזה אבא אחד שקראו לו שלום. שלום הזה, היה לו משפחה גדולה. היה לו שתי בנים, שקראו להם ראובן ושמעון, ושבע בנות. המשפחה הזאת חיה בלי הרבה כסף, לא היה להם הרבה כסף. אבא השתדל לעשות מה שהוא יכול, לתת לילדים שלו מה שהם רוצים, אבל לא פשוט. באים הביתה, רוצים להביא אוכל לילדים, קשה. הילדים גדלו קצת, שתי הילדים, שתי הבוגרים יותר, ואז הוא קורא לבן שלו ראובן, שהוא מגיע לגיל 16, והוא אומר לו, תשמע, ראובן, אתה מכיר את המצב בבית, ואני מבקש ממך דבר אחד. אין לי עכשיו כסף, אתה יודע שיש לך פה ילדים, יש פה את האחים שלך, את האחיות שלך, אני צריך לדאוג להם. אתה הגעת לגיל 16, רציתי להשאיר אותך פה עד גיל 18, אבל זה לא הולך. אני צריך שתצא לעבוד. הכנתי לך שק של כסף קטן שתוכל להסתדר בינתיים, ושארתי לך פה בגדים, תיקח אותם, תנסה להסתדר כמה שאתה יכול, מה שאתה יכול תעשה, תשלח לנו מדי פעם כסף, ואני מברך אותך שתצליח, אבל אתה מבין אותי, אני מצטער. ככה הוא שלח אותו. ראובן הולך, מתחיל לנסות למצוא את הדרך שלו בעולם, והולך מעבודה לעבודה, זורקים אותו מפה, זורקים אותו משם, לא מצליח, מגיע לגיל 16-17, מוצא איזה עבודה, נשאר בה קצת, שולח כסף הביתה, שולח לאבא שלו באהבה, אני אוהב אתכם, אני רוצה לעזור לכם, שלח במשך כמה חודשים, אחרי שהוא מצא את עצמו, אז הוא הגיע לאיזה חברה, התחיל להתקדם שם כמו שצריך, ולאט לאט, מה שהוא היה שולח לאבא, כבר התחיל לרדת. כשזה התחיל לרדת, התחיל להתרחק מהמשפחה, נהיה בן אדם גדול, נהיה מנהל באיזה חברה גדולה, והאבא עסוק בחיים שלו, המשפחה עסוקה בחיים שלה, וראובן עסוק בחיים שלו. מגיע הגיל של שמעון להיות בגיל 16, אז האבא קורא לו, שלום קורא לו, אומר לו, תראה, אתה יודע את המצב במשפחה. ראית את אחיך הלך לעבוד, הסתדר. אני מבקש ממך שתעשה אותו דבר, רציתי להשאיר אותך פה יותר, הכנתי לך פה שק עם כסף, קצת בגדים, לך תסתדר, מה שתצליח להשיג זה טוב, תשלח לנו מדי פעם, אוהבים אותך, אני מצטער שזה ככה, תנסה להסתדר. שמעון הולך לעבודה, מגיע לעבודה ראשונה, אחרי שבוע כבר זורקים אותו. עוד שבוע זורקים אותו, הולך לעבודה אחרת, זורקים אותו. לא מצליח להסתדר, הבן אדם הזה... הבן הזה לא הצליח להסתדר כמו האח שלו הקודם. יום אחד הולך ברחוב, אומר, מה אני אעשה? מה אני אעשה עכשיו? חושב לעצמו, ואז הוא פתאום יוצא לו איזה... אומר, בוא נה, יש לי אח שהצליח. יש לי את ראובן. אני אלך לראובן. הוא מנהל בחברה. אם אני אלך אליו, הוא יסדר לי עבודה בטוח. מה, הוא לא יקבל אותי, אני אח שלו. הוא מברר איפה האח שלו, מנהל בחברה, הולך לשמה, מגיע לשם, באמת הוא רואה, ראובן כהן, וואו. הצליח, מזכירה, מזכירה בחוץ, בא למזכירה, אומר לה, תשמעי, אחי עובד פה, את יכולה להכניס אותי אליו, זה, ראובן כהן, מה שרשום פה, המנהל. היא אומרת, תוחכה, תן לי לבדוק, אני אלך לבדוק, אתה יודע, אם הוא אח שלך, אז הוא אח עסוק מאוד, הוא מאוד, מאוד עסוק הרגע, אני אלך לבדוק, נכנסה אליו הדלת, יוצאת משם, אומרת לאח שלו, לשמעון, הוא עסוק מאוד. והאמת, אל תיפגע. אבל הוא אמר שהוא לא מכיר מישהו שקוראים לו שמעון. אז אח שלה אומר, שמעון אומר לעצמו, מה? אומר לה, מה? צוחקת איתי, אה? התחיל לצחוק, איך זה יכול להיות? אם זה ראובן כהן, בן כמה הוא? הוא אומרת לו בגיל 25, 25 זה אח שלי. תני לי רגע להיכנס אליו, תראי איך הוא מכיר אותי. ההוא דופק לו בדלת, פותח את הדלת, אח שלי, ראובן, כמה אני שמח לראות, כמה זמן לא ראיתי אותך. ראובן, אני צריך את העזרה שלך, ראובן, איך היא אמרה לי שאתה עסוק, אתה לא יכול לראות את אח שלך. ראובן מסתכל עליו, אומר לו, תשמע, אני מאוד עסוק, מבקש ממך שתצא. צא. אומר לו, אבל אחי, אני צריך אותך, אתה אח שלי. ראובן אומר לו, תעוף מפה עכשיו, לי אין אחים. תעוף מפה עכשיו, אין לי אחים. העיף אותו. ההוא הולך מסכן בדרך, שמעון, מסכן, תופס את הראש שלו, אומר, איך זה יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות דבר כזה? גדלתי עם הילד הזה. גדלתי עם האח הזה, איך הוא עושה לי דבר כזה?
תפס את הראש שלו, מסכן, היה בדיכאון. אחרי כמה חודשים, ראובן ושמעון מקבלים מכתב. האבא שלום נמצא במצב לא טוב. צריך לבקר אותו לפני שהוא נפטר. כמובן ששתיהם יבואו לשם, שתיהם מגיעים. שמעון הגיע לפני ראובן. שמעון יושב עם האבא, מדבר איתו, נפרד ממנו. אבא, אני אוהב אותך, מחזיק לו את הידיים. אבא, אתה יודע שניסיתי לעשות הכל בשביל המשפחה. אבא שלו אומר לו, תדאג לבנות, תדאג להם. אני צריך שתדאג להם, אין לי מישהו אחר שידאג להם חוץ מהקדוש ברוך הוא וממך. אני צריך שתדאג להם. אמר לו, אבא, אני מבטיח לך. מי נכנס? דופק בדלת ראובן. נכנס לשם, אבא, שמעתי דברים לא טובים. אבא, מה קרה? הוא בא וקורא לאבא שלו, ואבא שלו לא עונה. אבא שלו לא מסתכל בכלל. אז הוא יושב שם, אומר, אולי אבא שלי לא שומע, אולי בגלל שהוא מדבר עכשיו עם שמעון, אז הוא לא שם לב אליי. הוא יושב שם בצד, מחכה שם 10 דקות, 20 דקות, חצי שעה, שעה, אבא לא שם לב אליו, הוא עושה לו, אבא, אתה לא רואה שאני פה? אבא, אתה לא רואה שאני פה? אבא שלו מסתכל עליו, ואומר לו, יש לי בן שקוראים לו שמעון. ואם לשמעון, הבן שלי, אין אחים, אז לי אין יותר בנים. והנמשל ידוע, שאנחנו עם ישראל, אם אנחנו לא נתייחס לכולם כמו אחים, אם אנחנו אומרים, הוא לא אח שלי יותר, אנחנו מאבדים את אבא שלנו. בגלל זה הוא מסתיר את הפנים מאיתנו. הוא מסתיר את הפנים מאיתנו, כי אנחנו אומרים, אנחנו אמנם הבנים שלו, אבל אנחנו מסתכלים על הבן השני שלו, ומה אנחנו אומרים? הוא לא אח שלי. אז הקדוש ברוך הוא מסתכל אלינו, אתה הבן שלי? יש לי פה בן. אתה לא אח שלו? אז לי אין בנים יותר. ובגלל זה כל ההסתר פנים הזה. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הרב שמשון פינקוס אומר את זה בספר שלו, הוא אומר, מסיר עיניו מראות ברע, זה רשום בנביא. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על דברים רעים. אם הקדוש ברוך הוא היה מסתכל על דברים רעים, אוי ואבוי מה שהיה קורה לנו. כשעם ישראל עושים חטאים, אנחנו לא אמורים לקבל שום עונש. הוא לא רואה את העונש שלנו. מסיר עיניו מראות ברע, הוא לא רואה את העונש שלנו. אבל מה קורה? יש את האח שלו, שהוא יהודי קדוש, ואז הוא מתפלל, או שהוא מדבר עם מישהו, ואז הוא אומר, נתנאל, אתה שומע? אתה יודע מה הוא עשה לי? זה מחלל שבת. זה עושה דברים רעים. תראה מה הוא עשה לי, זה יהודי זה? ככה הוא אומר. אז הקדוש ברוך הוא חייב לשמוע אותו, כי הוא יהודי קדוש. ואז הוא לא רואה את מה שאותו בן אדם עשה, אבל עצם השמיעה הזאת מביאה את העונשים על עם ישראל. אז לכן כל אחד מאיתנו צריך להתחזק ולא לדבר אחד על השני. צריך לאחד אחד את השני. צריך להבין שכולם, כל עם ישראל זה אחים. כל דבר שמפלג, כל התקשורת, כל הדברים האלה, ערוץ 11, 12, 13 שמפלגים אותנו, אנחנו צריכים להראות לאחים שלנו בחוץ שזה לא מדבר אלינו. אנחנו צריכים להגיד להם, תקשיבו הכל, הכל שקר. אנחנו צריכים לחבק אותם, לקרב אותם, ואם אנחנו נתפלל על האחים שלנו, זה יביא את הגאולה וזה יקרב אותם. כי אם אנחנו נקשרים, אם אנחנו נתפלל על הבנים של הקדוש ברוך הוא, תארו לכם שמישהו היה מתפלל על הבנים שלכם כל הזמן. כמה הייתם אוהבים אותו? הקדוש ברוך הוא יאהב גם אותנו. ואז השם שלנו בשורות טובות, שהכל ייגמר בטוב ויהיה לנו בשורות טובות.